אוקיי, אני עושה בויוז בתהליך מקוצר. יש כאן 6 כוסות קמח מנופה, כוס מידה של זו הכוס, כוס מידה, היא זהה לכוס מידה אוניברסלית. 6 כוסות קמח, כף מלח, וכאן יש לי 2 כוסות מים חמים, כוס אחת רותחים, כוס אחת מי ברז. ביחד אני מוזגת לתוך המיקסר ומתחילה ללוש. הבצק מתגבש ואני מתחילה לשחק איתו במהירויות. קצת מנוחה, מהירות נמוכה ומהירות גבוהה. זהו, אני מוציאה אותו. עוטפת בניילון. בצק נעים למנוחה של חצי שעה לפחות. טוב, אני מתחילה להראות לכם את התהליך המקוצר של הבויוס. כאן יש 100 גרם חמאה שהרתחתי אותה, הוצאתי ממנה את הקצף והוספתי שליש כוס שמן. יש לנו קורנפלור, עם הקורנפלור אני פותחת את הבצק שחילקתי אותו ל-16 חתיכות, וכאן יש לי קערה זכוכית עגולה, נעים לעבוד איתה, שכאן אני אשים את העלים, את הבצק. אז אני שמה קצת מהשומן בקערה ואני מתחילה לפתוח עם קורנפלור. עיגולי הבצק נחו קצת יותר מחצי שעה. אני פותחת אותם בגודל של הקערה פחות או יותר. זה לא קערה, זה תבנית, יותר נכון, תבנית שטוחה, מזכוכית. גדול לי מדי, אני אחליף אותו. אוקיי. זהו, פחות או יותר, זה בגודל של תחתית הקערה. אני משמנת אותה. שמתי פה קצת שומן. אני לוקחת את העלה הזה, שמה אותו בתבנית הזכוכית ואני משמנת אותו. משמנת אותו עם הגי הזה, החמאה שמעורבת בשמן. הציפורניים שלי תמיד קוראות את הכל. וכך אנחנו נעשה שכבה אחר שכבה עד שנגמור את כל הבצק.
זהו. גם את העלה הזה, אני אניח על העלה הקודם. נמרח גם אותו. והמשיך. הבצק מאוד נעים. מאוד נעים לעבודה ומאוד קל לפתוח עם קורנפלור. זה כמו, זה מחליק כמו שומן הקורנפלור. זהו, עוד שכבה ועוד שכבה. כל העודף יורד לצדדים, העיקר שיש ביניהם מרווח של שומן. ככה הבצק לא מתחמצן, לא מתייבש. ובינתיים הוא נח. וממשיכה. זהו, זה אחרון. אני לוקחת מהעודף שבצדדים. לשמן את זה מלמעלה, את כל השכבות. כבר לא נשאר בקערה, אז אני לוקחת מהעודף שיורד לצדדים. זהו, עכשיו אני מכסה את זה בניילון לבערך שעה. זהו, עלי הבצק עטופים, משומנים. בינתיים אני אכין את המילוי של הטרד עם הגבינות. אוקיי, פה יש לנו גבינה בולגרית, גבינה צהובה. וטרד טרי, שטוף, קצוץ ומוכן. תכף נתחיל לפתוח את הבויוס. אני אוסיף את הגבינות לטרד. פעם לא הוספתי ביצה. טוב, הרבבתי את הטרד עם הגבינות ואני מתחילה לפתוח את הבצק. אני מרימה שכבה אחת של בצק. פותחת אותה על השיש.
לוקחת קצת מהמילוי. מקפלת מהצד, מקפלת מצד שני, קצת מרטיבה מהשומן שבצד בקערה ומגלגלת. זהו, זה הכל. זה הבויוס. את הבויוס בניגוד לבורק אנחנו לא מרטיבים כשהוא יוצא מהתנור, אלא משאירים אותו להיות ממש אוויר, קריספי וככה עם קול של פטפוצים כשנוגסים בו. עלה דק דק כמה שאפשר, ועכשיו אני אקפל אותו מהצדדים וקדימה. המצא גמיש, גמיש, נפתח על כל השיש, שקוף לגמרי. תבנית אחת כבר בתנור, וזו השנייה. זהו, התבנית הראשונה יצאה מהתנור. אני עוד לא יכולה לגעת, כדי להמחיש לכם את ה... אפשר. וואו. את הקריספיות. שאני אוכל לגעת יותר, אני אראה לכם. אני אשתדל להראות לכם, להשמיע לכם את הרעש הזה. שמעתם את הפצפוץ? זה הבויוז באמת בתהליך מקוצר וקל, ויש עכשיו טרד נהדר. הכל מתפצפץ.